כתוב באותיות דרבי עקיבא שהקדוש ברוך הוא לא עשה את העולם הזה אלא כדי שישירו לפניו. הקדוש ברוך הוא בוחר בשירי זמרה לשיר. השירה היא דבר שבא מעומק הנשמה. זה לא איזה דבר שאנשים חושבים ששירה זה שטויות, בזבוז זמן. לא. שירה היא באה מעומק הנשמה. היכל הניגון הוא קרוב להיכל הנשמות. על ידי שירה בן אדם יכול לחזור בתשובה, שירה מעומק הלב יכול לחזור בתשובה. הייתי באיזה טיש, אני שלא יודע מה זה טיש, טיש ביידיש זה שולחן. אבל טיש זה שיושבים עם אדמו"ר. האדמו"ר יושב וחסידים מסביב ושרים ודברי תורה ושרים. זה יכול לקחת שעות על גבי שעות. אז הייתי בטיש מ-10, מ-9:30, 9:00 בערב, אני חושב שזה היה ב-9, עד שעה 3:30 בלילה. אז ראיתי שהם שרים איזה שיר שלא הבנתי, זה היה ביידיש, אז לקחתי ספר וקראתי. אז האדמו"ר אומר לי, כבוד הרב, עכשיו לא לומדים, עכשיו שרים. אמר לי, אל תחשוב שזה ביטול תורה, הבעל שם טוב הבטיח. כך הוא אומר, שכל מי שיהיה בטיש וישיר, וכל מה שעושים בטיש הוא יהיה איתם, הבעל שם טוב אמר, אני לוקח על עצמי את כל הביטול תורה שיש שם. זה לא ביטול תורה. זה התעלות, ואני רוצה לומר לכם רבותיי, זה התעלות שלא נתפסת. לפעמים אנחנו בישיבה, שיעורים בחורים ושרים, איזה התעלות. כולם שקמים משם, קמים, וואו. בפורים ישבתי עם הבחורים, פורים, סעודת פורים, אתם יודעים, כל הבחורים יחד, ושרתי איתם. אחד הבחורים ניגש אליי אחרי זה ואומר לי, הרב, אני רוצה לומר לך שהרגשתי ששרנו כמו האווירה של יום כיפור. כך הוא אמר לי. כן? כי כשזה בא מעומק הנפש, זה לא סתם איזה דיבור. זה לפעמים יותר מתפילה, כי תפילה שהיא שגורה על הפה, אז אתה אומר אותה כמו שכתוב. אבל ששיר יוצא לך מבפנים, וואו. זה עוצמה.